ואז, מהזווית של העין, אני רואה חתול קטן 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 מתחיל לטייל על הפסים של הרכבת. באמת? באמת. ולפני שהבנתי מה קורה, אני שומע רכבת מתקרבת. אימאלה. בלי לחשוב, התחלתי לרוץ ולרוץ ולרוץ כדי להציל את החתלתול. יואו. ואיך שאני מגיע לחתלתול, שמתי לב שהרגל שלו תקועה במשהו. אימא. ואני מנסה לחלץ לו את הרגל, אבל הרכבת מתקרבת. אוי לא. ומתקרבת. אימאלה. ואז בשנייה האחרונה הצלחתי לחלץ את החתול ולקפוץ איתו הצידה שנייה לפני שהרכבת עברה. יואו. מה שנייה? עשירית שנייה, מיליארדית שנייה. ומה קרה אז? התעוררתי. איזה חלום נוראי. זה עוד כלום. כל החלומות שלי מוזרים. לפני שבוע חלמתי שאני משחק מונופול עם אורן בנדור מגיבל שנייה, ופתאום יש דפיקה בדלת. נו. אני פותח, ומי עומד מולי? מי? חיים, השכן מלמטה, הבעל של דליה גרינברג. אז מה, כל יום אנחנו רואים את חיים, הבעל של דליה גרינברג. אבל לא כל יום חיים לובש חציל על הראש. חציל? חציל ענק עם נצנצים בצבע בורדו. נו, באמת. הוא עמד על קרבדה ענקית מלאה כפתורים כאלה, וליד הקרבדה ריחפו 10 מדוזות. 10 מדוזות? נשבע לך, מדוזה אחת אפילו התחילה לדבר איתי. ג'יג'י, יש עליך איזה 10 שקל? לא. אז אולי 20 שקל? ואז? ואז התעוררתי. זה כל החלום שלך? כמה מדוזות? והקרפדה זה כלום? קוגי, אני חולמת חלומות מוזרים פי 800 ממך כל לילה. באמת? נראה אותך. ספרי לי על חלום יותר משונה שחלמת. חלמתי פעם חלום עם תרגום. מספיק משונה בשבילך? מה זה חלום עם תרגום? זה חלום שבו מדברים איתי באיטלקית, וכדי שאני אבין מה אומרים לי, יש תרגום מלמטה, כמו בסרט. באמת? באמת? חלמתי שאני שטה בתוך המערה הכחולה באי קפרי באיטליה, ופתאום יוצא מהמים דג אבו נפחה שמתחיל לדבר איתי באיטלקית. מה הוא אומר? סקוזי סיניורינה, פורצה אביסטו קיונה ג'ירפה, כמנצ'ה אונה פיצה מרגריטה. לי יש חלומות הרבה יותר מוזרים, אבל אני לא זוכר אותם. צריך להמציא מכשיר כזה שמצלם חלומות. מה הבעיה לצלם חלומות? כל מה שצריך זה מצלמה. ולאיפה תחבר את המצלמה? מה, אני אשים את המצלמה מחוץ לאוזן שלי, ואז כשאני חולם, היא תצלם את העיניים שלי מבפנים. פרציף לוח, חלומות לא נוצרים בעיניים, הם נוצרים בקליפת המוח. אוקיי, אז אני אשים את המצלמה מחוץ לאוזן, והיא תצלם לי את קליפת המוח כל הלילה. אף אחד לא חולם כל הלילה, גוגי. כשאנחנו ישנים, רק חמישית מהזמן אנחנו חולמים. זה השלב בשינה שנקרא REM. בעברית קוראים לו תנועות עיניים מהירות. את כל זה למדתם עם רבית קפיטולניק? כן. כשאנשים נמצאים בשלב הזה של השינה, העיניים שלהם זזות. ואם יעירו אותך מהחלום ברגע הזה, אתה תזכור כל מה שחלמת. באמת? אז אולי, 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 אולי נמציא מכשיר שמאיר אותי מהשינה כל פעם שהעיניים שלי זזות. ככה אני תמיד אזכור את החלומות שלי. אבל אם יעירו אותך, איך שתתחיל לחלום, אתה לא תספיק לחלום שום דבר, ואז לא יהיה לך מה לצלם. אז אני אצלם את החלום מתוך החלום. מה? אני ארדם, וכשהעיניים שלי יזוזו אני אחלום, ובחלום אני אקח את המצלמה ואצלם לעצמי את החלום. אבל אז לא באמת אצלם את החלום, רק תחלום שצילמת את החלום. אוף. אני חושבת שצריך לבנות מכשיר שלא מצלם חלומות, אלא ממציא חלומות. מה זאת אומרת? נגיד שבא לך לחלום בלילה שאתה אוכל הר של גלידה. עם קצפת ודובדבנים. אז אתה קונה מין חלומומטר כזה, ואתה כותב לו בדיוק על מה אתה רוצה לחלום, ואז אתה נרדם וחולם בדיוק את החלום שרצית לחלום. וואו! ואז לא נצטרך בכלל לראות סרטים בקולנוע, כי נוכל לראות את הסרטים שבא לנו לראות בחלום. נכון. וחוץ מזה, לא יהיו לנו יותר חלומות רעים בכלל, כי החלומומטר ימחק אותם עוד לפני שנספיק לחלום אותם. בדיוק! כמו אנטיווירוס, רק של חלומות. גדול! ואיך בדיוק הוא יעבוד, החלומומטר? לפעמים חלומות הם ערבוב של כל מיני זיכרונות שלנו ודברים שקרו לנו במשך היום, נכון? מה זאת אומרת? נגיד, אם מישהו היה בטיול בתל חי וראה שם את פסל האריה שואג, ובדרך חזרה הוא אכל סביך עם פטרוזיליה בקריית שמונה ושתה מיץ אפרסקים. אז בלילה בחלום התערבבו לו כל הדברים שהוא ראה ביום, והוא יחלום על, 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 על גווניה ששואגת על הפרסק עם יד אחת. או על חציל גדול ששואג על הפרסק שיושב על פטרוזיליה. בערך. אז רגע, אם בא לי לחלום שאני טס לאיים הקריבים ושוחה בים עם לוויתן כחול, אני צריך באמת לטוס לאיים הקריבים ולשחות עם לוויתן כחול כדי לחלום בלילה כזה חלום? מה פתאום? אתה יכול לראות באותו יום ציור של דג כחול ולשמוע ברדיו שיר מהאיים הקריבים, ובלילה בחלום הדג הופך ללוויתן. והשיר הופך לאיים הקריבים. איך שיר יכול להפוך לאיים הקריבים? לא יודעת, זה חלום. אוף. אני רוצה מכשיר יותר מדויק. אני רוצה לשבת ליד החלומומט. החלומומטר. ולכתוב לו את כל הסיפור על האיים הקריבים והלוויתן הכחול, ללחוץ על אנטר, ואז הוא ייתן לי לחלום בדיוק את החלום שרציתי. ואיך בדיוק הוא יעשה את זה?
לא יודע מה גוגי, זה היה רעיון שלך, החלומומטר. אבל אני לא יודעת לבנות חלומומטר, אני יודעת רק לדמיין אותו. אני יודע, נבקש מהחלומומטר להמציא לנו חלום שבו אנחנו ממציאים חלומומטר. מה? ואז, באמצע השינה, כשהעיניים שלנו יתחילו לזוז, נתעורר מהחלום ונדע בדיוק איך לבנות חלומומטר, כי זה בדיוק מה שחלמנו. יופי איינשטיין, כדי לחלום שבנינו חלומומטר צריך רק דבר אחד קטן. מה? חלומומטר! אוף! למה בכלל אנחנו חולמים את כל החלומות האלה, מגוגי? שאלה טובה. רבית קפיטולניק אמרה לנו שלפעמים אנחנו חולמים על דברים שאנחנו לא ממש רוצים לחשוב עליהם כשאנחנו ערים. כמו החלום שחלמת פעם שבו אתה גפילטה פיש, זוכר? בטח שאני זוכר. הייתה לי פרוסה של גזר על הראש. זה היה מפחיד. בדיוק. יכול להיות שחלמת את זה כי אתה בעצם מפחד להיות דג. אני לא מפחד להיות דג. אז למה חלמת שאתה גפילטה פיש? לא יודע. אולי בגלל שאני מפחד שמישהו ישים לי גזר על הראש. למה שמישהו ישים לך גזר על הראש, גוגי? הנה, לך עם השכן, שמו חציל על הראש. שמת לב שבכל החלומות שלך יש אנשים עם ירקות על הראש? זה מעניין. אולי זה בגלל שיש לי אחות צנונית שחופרת לי בראש? אולי לאחות שלך יש אח קטן עם מוח של ארטישוק? אולי לאח של האחות שלי יש אחות ג'ינג'ית שיודעת תמיד לדמיין דברים אבל אף פעם לא לבנות אותם? אולי לאחות הזאת אין זמן לבנות שום דבר כי יש לאח קרציון שחולם על מדוזות סגולות עם נצנצי ומפחד להיות דונג? אני לא מפחד להיות דונג. אתה כן. אני לא. כן מפחד וכן מפחד. לא מפחד ולא מפחד. כמה מתערבים שכן? כמה מתערבים שלא? הכל עובר עליך. סקוזי סיניורינה, פורסה אביסטו קיונה מלנזנה די קורר ויולה כבבה ונטסה די אספסו. Wow, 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 wow